Con Sam, a Fasulla Spianca! אני הולכת... איפה? אני הולך, ביי! ביי, שעה! לא מנצנצת פה. מעולם לא חוויתי בלבול מגדרי עד שהגעתי לפופית. ואז ראיתי דרג קינגס, ואז אמרתי... מה זה? למה עומד לי? זאת אישה. אז כזה, אז אני חווה את זה עם אומנה, כי אנחנו בעצם שתינו מתלבשות, ואני כאילו לא בקטע של מתלבשות, אבל פתאום עולה לבמה מתלבשת, ופתאום... אז כזה. חבריה, איך אתם מרגישים? יותר חזק! יאס, אני חווה פה אורגזמות. אנחנו מוכנים? וואו, אני רוצה להזמין לבמה את מיס פלסטיקו.